אבל יהודי איזה סוטה מתל אביב שהולך הרום במצעדים ככה ומעשן בשבת, ובא איזה מחבל ופיצץ לו את הראש, אחד כזה הולך לגן עדן, רק עכשיו מתחיל הגיהנום האמיתי שלו. אבל חלילה אם חייל נרצח על ידי מחבל או בשעת קרב, הוא לא הולך ישירות לגן עדן. אז כל אלה שהיו מחללי שבת, החברים שלהם עשו להם סיאנס, שאלו אותם איפה אתם, כולם אמרו אנחנו במקום לא טוב.